אני רוצה להגיד לכם שכמעט שלא השתמשתו כאן בדזרט קולר. גם הקירות הערים האלה, גם הגג הפתוח, הגג היה פתוח לגמרי, לא היה גג סגור, היה גג, עליו היה רובעים פתוחים, ומתחתיו היה עוד גג, שאתם יודעים, זה היה מעביר חופשי. היה כאילו שתי הצללות בגג. המיזוג הרצותי של אולם התיאטרון, או אולם הקולנוע הראשון של אולם, אולם התיאטרון שנמצא שם, פשוט עובדים שם, שמעת ממגנים. האולם עצמו קיבל את המיזוג מיחידת מיזוג מרכזית שעבדה במרתף. המיזוג לא בא מלמעלה, המיזוג נכנס לתעלות. Thank you.